חברי הכנסת מהקואליציה ביזו את הישיבה החשובה הזו ולא הגיעו, ובראשם ראש הממשלה. חבריי לסיעת כחול לבן ואני נצא מהמליאה, ואני מזמין את כל חברי הכנסת מהמפלגות האחרות שמעוניינים בכך להצטרף אלינו, ואת הישיבה שלנו אנחנו נמשיך היום בעוטף עזה. ניפגש עמם, עם אנשי הדרום, עם אנשי העוטף באשר הם, ולא על בסיס דפוסי ההצבעה שלהם. נשמע את מה שיש להם לומר ונעשה את כל מה שאפשר בשביל לקדם מזוויתנו שלנו את ביטחון הדרום. תודה רבה לך. תודה רבה, שר הביטחון נפתלי בנט. בבקשה, אדוני. ישיב בשם הממשלה. תשובת הממשלה, ישיב בשם... אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, כחול לבן, בני גנץ, בוגי יעלון, תברחו, תמשיכו לברוח. פשוט לא יאמן, פשוט לא יאמן. תקשיבו, כזה דבר אני לא ראיתי. תגלו מינימום אומץ. חברי הכנסת, סליחה, אדוני, כרגע אמר, דיבר בני גנץ על ביזוי הכנסת. זה אחד מהדברים שבדית הכנסת. אדוני היושב ראש, אני יודע לטפל בזה יפה. תקשיבו ותקשיבו טוב. לא יאמן. דברי ימי הכנסת. עומדים פה שני אנשים, בני גנץ ובוגי יעלון, בורחים מהמליאה, האנשים שהיו אדריכלי הכישלון מול מנהרות הטרור מעזה לישראל, והם בורחים. בורחים, כמה קל. לא ידעתם במשך 50 יום. 50 יום. לא ידעתם לטפל במנהרות, אז אתם תטפלו בבלון עם האור. לא יאמן, לא יאמן. בואו ניתן לכם, אני קורא לבני גנץ ובוגי יעלון, אל תברחו, תחזרו פנימה. מה אתם בורחים? מה אתם בורחים? בואו ניתן לכם את הנתונים. האנשים שלא הצליחו לעצור 4,594 רקטות על תושבי עוטף עזה, מעזים להטיף לי איך לטפל בבלונים, לטפל בבלונים. כשאני נלחמתי נגדכם, נגד בוגי וגנץ שהססו וגמגמו והיו נבוכים ולא ידעו מה לעשות ופחדו, אז הם ברחו ואני טיפלתי. אז עכשיו אני אגיד לכם, אתם תמשיכו להסס ותמשיכו לצעוק. אני רוצה לתת לכם את הנתונים, שימו לב מה היה, וגם לטפל, אל תדאגו. אני 10 שבועות בתפקיד, 10 שבועות בתפקיד, אחרי 20 שנה של כישלונות שלכם ושל אחרים, נטפל גם בזה, גם בבלונים נטפל. אבל עם כל הכבוד, קצת ענווה, ואני רוצה לקרוא לכם מדוח מבקר המדינה, מה אומרים על האדונים גנץ ובוגי שכרגע ברחו. בנט אומר, יש היום עשרות מנהרות שקיימות, טרור שמחברות בין עזה לדרום הארץ. המנהרות נועדו לחטיפה. זה פיגוע אסטרטגי שרק מנתים למימוש. אדון גנץ אומר, זה לא איום עם השפעה אסטרטגית אמיתית, זה איום עם אימפקט אסטרטגי. ולכן לא צריך לטפל. יעלון אומר, בקבינט, ימים לפני המלחמה הגדולה, לגבי רצועת עזה, אין סימן שחמאס מוביל להסלמה. יעלון אומר, אולי נשיג שקט בלי צורך להשמיד את המנהרות. בנט, התגובה עד עכשיו רפה אל מול הפיגוע. בעזה יש עשרות מנהרות שמיועדות לחטיפה, הם לא שם כדי להחליד. יעלון, לחמאס אין כוונה להפעיל את המנהרות באופן יזום. צריך להיזהר ממיסקלקולציה. אסור להיכנס למנהרות, אסור להיכנס ולטפל במנהרות. ואז המחבלים מפעילים את כרם שלום, המחבלים מפעילים את נחל עוז, המחבלים נכנסים דרך סופה והורגים לנו חיילים בפילבוקס, את דולב קידר זכרו לברכה. אתם לא מתביישים? ועכשיו בורחים מכאן.
בנט, שואלת יעלון, אתה חושב שאם לא נעשה כלום, חמאס יכילו את האירוע? יעלון אומר, כן, הם יכילו. ואז גנץ, תקשיבו טוב למשפט הזה. הוא אומר ככה, אני לא יודע להסביר מה המשפט הזה אומר. מעזה יש איום התקפי, אבל הוא לא איום מתקפתי. יש איום התקפי, אבל הוא לא מתקפתי. יש להם עשרות מנהרות, אנחנו יודעים על אחרות, אנחנו לא מצליחים למצוא אותם, אבל אז הוא אומר את המשפט האלמותי הבא. אין להם משמעות של יכולות גדולות מדי, זאת אומרת, זה לא ביג דיל, ואז הוא אומר, באותו משפט, זה מאות אנשים מסודרים שבאים לפשוט ולתקוף. אני אחזור על המשפט. אין למנהרות הטרור משמעות גדולה מדי, זה מאות מחבלים מסודרים שבאים לתקוף. אני לא חושב שהם רוצים בהסלמה רחבה, את זה הוא אומר, בבוקר פתיחת המבצע בשביעי ביולי. חברים, ראינו פה מחזה שאני בשמונה שנותיי בכנסת עוד לא ראיתי. עומד ראש מפלגה, תוקף את שר הביטחון ובורח. אז זה מאוד מאוד עצוב, אבל אני אגיד משהו. יש פה דבר די מדהים. אמיר. אמיר, לא, אני רוצה רגע, קודם כל אני אגיד לכם, שנייה. אני ראיתי השבת הייתי בבית כנסת, אספר לכם סיפור.